התקשרות של להעלות את המצגת. אז אני עושה שייר, ואני לוחץ על הקורס הדרכה. לא יודע, משהו... אמרתי, תגדיל את המצגת, אולי זה יעבוד שנייה, המצגת כאילו סגורה כזאת. אתה בסדר, אתה פשוט מאוד שיתפת את המסך שלך ולא את בהכרח את החלונית הנכונה. עכשיו אתם רואים? מתחילים. עכשיו רואים מסך כתום. אתה שיתפת את המסך שלך בכלל. הנה, אוקיי. מסך חמש, לא. תעשה מצב... כן, זה המשך. מצוין, מצוין, זהו. אפשר לעבור למיוט. זה בסדר? אז אנחנו מתחילים. אני לא יכול לשאול את זה, לא ראיתי. זה בסדר? כולם רואים? אני לא הבאת לשום דבר. רואים מצוין. מודיוק, תזכיר לנו איפה אנחנו, ערב טוב. אנחנו בחטיבת, בחלק השני, התחלנו עם חטיבת המים. דיברנו על מבנה החלק השני, תשתיות, חטיבת התשתיות, חטיבת השטחים הפתוחים, הכללים שחלים על שניהם, חלק ב' הפרקים הנושאיים, קומה תחתונה הפרקים הנושאיים, המבנה האחיד שלהם, והגענו למבנה של החלק השני, פה כבר הייתם עייפים, אז נתחיל מפה, זה בסדר? טוב, אז תפסיקו אותי, כי אני לא רואה אתכם כל כך, אז תפסיקו אותי אם אתם רוצים לשאול או לא שומעים, או כל בעיה, או אני חוזר עצמי, או מה שלא יהיה, בסדר? טוב, מתחילים. ראינו את המבנה של החלק הראשון. בחלק השני יש לכל פרק מטרה משלו, לכל פרק הגדרות ספציפיות לו. ותכף נראה את רשימת ההגדרות בפרק המים שהיא מאוד מאוד ארוכה. יש המון מונחים מקצועיים שקשורים למים. עכשיו בואו נזכור, בפרק מים זה כל ההגדרות, גם לביוב וגם להולכה וגם למתקנים, לכל מה שהיה. כל סדרת התמאות 34, כל ההגדרות שלהם, אנחנו נוסעים בפרק אחד. עכשיו אני רוצה להזכיר לכולנו שהיו לנו שלוש תצורות של תוכניות, וזה הנה בדיוק המקום להבין את זה טוב. שטח שמור לתכנון, שזה בפרקים שבהם נשמר שטח או רצועה לתכנון, אתם זוכרים שיש לנו תוכניות שהן טריטוריאליות, אז עד לאישורה של תוכנית מפורטת, יש לנו הוראות לשמירת השטח. כלומר, על מה אנחנו מדברים? איך שומרים על השטח מפני אויבים שיסכנו את המטרה? ומה המטרה? במקרה שלנו, הקמת מתקן מים. אז כל זמן שלא הוקם מתקן המים, כולם אויבים שלנו. ואנחנו צריכים לסלק אותם ולא לתת להם להיכנס לשטח הזה שמיועד למתקן ההתפלה או לקו המים. יחד עם זה, מותר לעשות שם כל מיני דברים, זה הרי יכול להימשך 10 שנים, 20 שנה עד שיקימו את המתקן, אז מותר לעשות דברים שלא מסכנים את התכלית. כלומר, לא מסכנים את מתקן ההתפלה. אחר כך בואו נזכור שכאשר הקימו את מתקן ההתפלה, יש את השטח. אז עושים אותו. זוכרים שהיה לנו בקומה העליונה הוראה שאמרה שאם נותר שטח, אז המועצה הארצית מחליטה מה לעשות איתו. ואת זה אנחנו נראה עוד מעט בפרקים שבהם יש שטח שמור לתכנון. אבל יש גם פרקים שיש בהם שטח, לא, שיש בהם מתקן שהוא לא בשטח שמור לתכנון. כמו תחנות כוח קטנות, כמו מתקנים פוטו-וולטאיים, ששם יש קריטריונים לאיתור שטח. עכשיו תשימו לב, עכשיו בא הקאץ', ובבקשה תשימו לב לזה טוב טוב. פרק המים אומר שמותר להקים עוד מתקני התפלה. זוכרים את זה? תכף נגיע לשם.
מותר להקים עוד מתקן התפלה. כמו שאמרנו שאפשר לעשות עוד שמורת טבע, והיא תקבל הוראות דומות לתמ"א 8, לתמ"א 1, אבל היא לא כלולה בתמ"א 1, אותו דבר, אפשר להקים עוד מתקן התפלה. עכשיו אתם צריכים לשאול את השאלה הגדולה, מה ההנחיות להקמת המתקן התפלה הזה? איפה? ההנחיות סביבית, לכל מתקן פוטו-וולטאי מסכן, יש 5 עמודים של הנחיות איפה להקים אותו. איפה ההנחיות למתקן התפלה שלא מכוחה של תמ"א 1? אלא שסתם מותר להקים אותו. אתם מבינים את הנקודה הזאת? מוטי, נקודה ברורה ונוראית, אבל השאלה, המתקני התפלה הזה תוכנית בסמכות מחוזית, כמו שמורות טבע, כן? בסמכות מחוזית, מה זה משנה? אבל אין קריטריונים לאיתור השטח. זה מה שאני מנסה להקדים ולהסביר. כן, כן. עכשיו אנחנו עוברים לדבר, אני בכוונה נותן את ההקדמות האלה שכדי שנעסוק בפרק עצמו, יהיה לנו קל להבין את הקונטקסט. לא סתם רשימות של דברים, אלא שנבין איפה אתה עוזרת לנו, ואיפה אנחנו צריכים להתמודד עם בעיה. עכשיו יש לנו הנחיות להכנת תוכנית מפורטת, שזה משותף לשניהם, גם בתוכנית טריטוריאלית, גם בתוכנית ששולחת למקום אחר, אז תמ"א אחת אומרת, יופי, שמרתי לך שטח, יופי, נתתי לך כללים איפה להקים את המתקן. עכשיו, איך אתה מקים אותו בתוכנית מפורטת? מה הכללים, מה העקרונות להכנת התוכנית מפורטת, שמקום המתקן, כל הזמן יכול להנחיות לבנייה, עכשיו זה גם מתחלק לשניים, תשימו לב. הרי פרק המים, תכף נראה, עוסק ב10 מתקני מים, באר ומאגר וסכר וכל מיני דברים. אז יש לכל המתקנים האלה הוראות כלליות, ברוחה של תמ"א אחת של הכלל, מין קומה עליונה של פרק המים, אבל יש הוראות פרטניות שצריך להתייחס למתקן מסוים. למתקן התפלה יש הוראות מיוחדות, שאפשר להקים בו מרכז מבקרים. זה ייחודי לא. בבאר אי אפשר להקים מרכז מבקרים. אתה לא יכול להקים באר ולהגיד, אני שם לידה דרך אגב במרכז מבקרים. לא, אבל במתקן התפלה, שזה דבר גדול, אתה יכול להקים מרכז מבקרים. אז זאת הוראה מאוד ספציפית למתקן מסוים. מתקן התפלה, למשל, גם הוראה למוצא הרכז, מי הרכז לים, או טיפול מי הרכז. זה ספציפי למתקן ההתפלה. באר יש הוראה ספציפית בהקשר של רדיוסי מגן. זה ספציפי לבאר. כלומר, לכל מתקן אחר כך, מעבר לזה שמקבל את ההוראות הכלליות, פעם אחת של תמ"א אחת, פעם אחת של כלל מתקני המים, חוץ מזה יהיו לו גם הוראות פרטניות. היתרים, אז חלק מהפרטניות, מדברים על אפשרות להקמת תשתית בתהליך של היתר, כן? פה מרכז הכובד היה, חלק מכם השתתפתם בזה, ב-34 ב-6. אם אתם זוכרים, 34 ב-5 היה תוכנית, היתר, תוכנית, היתר, תוכנית, היתר. כל מתקן היה באר, בתוכנית, באר, בהיתר. מאגר בתוכנית, מאגר בהיתר. ככה זה היה דף אחרי דף. סוג של חזרה כזאת. ואז, הרי אי אפשר היה בפרק היתרים, וכיוון שחלק גדול מאוד מתוכניות המים, מתני המים, הולכים ביתרים, היה צריך לא לוותר על פרק היתרים, לא לכתוב אותו כלשונו, כי הוא כבר היה, אחרי השינוי הגדול שנעשה בתוכניות, אז פרק היתרים הפך להיות כבר די אנכרוניסטי, ואז המועצה הארצית נתנה הוראה להכנת תמ"א 34 ב' 6, שזה תמ"א של היתרים. והיה סעיף קטן בתמ"א 1 ב-2016, שאמר שאותה תמ"א היתרים יכולה להיכנס לתמ"א 1 בשינוי לתמ"א 1, כי היא נעשית במקביל. ובאמת עשינו את העריכה, ממש בחודשים האחרונים, עשינו את העריכה לתמ"א 34 ב' 6. אני חושב שניר מאוד בקיא בזה, הוא היה שותף בכל התהליך, זאת תמ"א לא לגמרי לגמרי לא פשוטה, אותה תמ"א היתרים. עד כאן הייתה הקדמה של הבסיס לחטיבת התשתיות, תוך התמקדות בפרק המים. שאלות עד כאן? נמשיך. אז פרק המים מאגד את כל סדרת ה-34.
שזה איגום והחדרה, השארה הגנה על מי תהום, 34 ב'4, הפקה והולכה של מים, ב'5, ניקוז שהוא בחלקו נלקח מ-34 ב'3, ביוב שזה 34 עצמה, התפלה שזה 34 ב'2-2, כלומר, כל התוכניות האלה נעשו בעצם מקשה אחת. אנחנו מזכירים כל הזמן את 34 ב'3, ועשינו אותה לשטחים פתוחים, כיוון שנכון שהיא עוסקת גם בתפעול, בנושאי תשתית, אבל, ונכון, ועוד מעט תראו את הסעיף הכפול שנמצא גם בנחלים וגם אצלנו, כלומר אצלנו זה עכשיו בפרק המים, זה ממש קופי-פייס של אותו סעיף, שעיקרון ניקוז ומניעת שיטפונות והצפות, והוא נמצא באמת בשתי החטיבות, בחטיבת השטחים הפתוחים בפרק הנחלים, ובתשתיות אצלנו עוד מעט נפגוש אותו בפרק הניקוז, שמירת ניהול נגרידי. אנחנו עוד הספקנו לראות את המערכת כלולה, מערכת המים שמחלקת לשתי מחלקות תכנון שונות לחלוטין זו מזו. באגף השמאלי מתקנים וקווים. כאן שוב בא לעזרתנו הסוג של תוכניות שעוסק בחיות, בשטח, בטריטוריה, כלומר בשטח ששמור למתקן התפלה או למתקן מים אחר, אחד, שתיים, מתקנים וקווים שהתמ"א נותנת אפשרות להקים אותם ונותנת הנחיות, קריטריונים לאיתור השטח ואיפה לחפש אותו ואיך להתנהג איתו, שפה זה חלש מאוד, והאגף השני מצד ימין, זה ניהול וניצול מיטביים ושמירת משאבים. ניהול וניצול מיטביים זה נגר עילי, שמירת משאבים זה מי תהום, פחות או יותר. למרות ששמירת משאבים זה גם שמירת נגר עילי. הפרק הזה של ניהול ושמירת משאבים, נגיע אליו, אם נספיק עוד היום בסוף, מחלק, דיברנו על כך שהוא מחלק לארבעה סוגים, של רגישות למי תהום, וזה גבוהה מאוד שזה מוטה אקוויפרים, גבוהה סיכון, בינונית מקומי או ראשי, נמוכה אין אקוויפר פעיל. אתם שאלתם על זה שאלות, אז הכנתי איזשהו, תגידו לי אם אתם מצליחים לראות, תרשים קטן שמסביר את זה ככה ממש מהר, פופולרי, שאומר ככה. אלה שני אקוויפרים הגדולים. טוב, רק שכולם יעברו, רק רגע, מוטי, שכולם יסתכלו שנייה על הוידאו שלך ולא על המצגת, אפשר לבחור ביניהם, מי שלא שם לב. אז תסתכלו ממש שתי שניות, להכניס את זה למצגת, כאילו הטכנולוגיה אצלי בבית היא עוד לא כל כך משוכללת, אבל אני אתגבר, יש לנו שני אקוויפרים ראשיים בארץ. אחד, וחשוב להבין את זה גם, משום שהתמאות הוותיקות, דיברו על חידור מים לאקוויפר, והתעלמו מחידור מים לתת הקרקע, ויש הבדל ביניהם, ואת זה אני רוצה להסביר עכשיו, ובהתאם לזה שינינו את ההוראות. קודם אני אסביר את זה, זה תיאורטי, זה ממש פשוט לגמרי, שנה א', יש בארץ שני אקוויפרים, גדולים, ראשיים, אחד אקוויפר ההר, שזה הגבוה הזאת, ירושלים וג'נין וטול כרם ובית שמש, והם גיר קשה, כנומן טורון, תערוסה, כיסוי דק מאוד, ביד נגב יש את הקרקוסי, נקרא גם ירקות תנינים, משום שהמוצאים שלו זה פעם אחת בירקון, פעם אחת בתנינים, במוצאי הנחלים. עכשיו תשימו לב, כל טיפה מים שיורדת כאן, מגיעה ומעשירה את האקוויפר הזה. אבל כשאנחנו מגיעים לכביש 38, על יד בית שמש... מוטי, שומע אותך מאוד רע. טוב, אני אתקרב. עכשיו זה בסדר? יותר טוב, תודה. טוב, אני אשתדל לא להזיז כאן כלום. את אקוויפר ההר הסברנו, כאן יש לנו את כביש 38. אתם יכולים לראות שיש לנו כאן האזור שהוא בלי אקוויפר. כלומר, הרגישות שלו נמוכה יותר. אז ראינו שטח שהוא בעל רגישות גבוהה קיצונית, מוצא האקוויפר, רגישות גבוהה לשני האקוויפרים, רגישות בינונית, באזור שהוא ללא אקוויפר או עם תווך גבוה מאוד מעל אקוויפר, ולמטה אתם יכולים לראות פחות או יותר בצפון הנגב, באזור הלסים, שבהם האקוויפר, אם בכלל הוא קיים, נמצא בעומק של עשרות מטרים, והקרקע היא קרקע חרסיתית, כך שמים כמעט לא מגיעים אליו. זה הסבר קצר מאוד, עכשיו תחזרו למצגת,
הסבר קצר מאוד כדי להבין מה זה גבוהה מאוד, מה זה גבוהה, בינונית, יש אקוויפר מקומי, איכות מים שהיא לא מתאימה, אבל עדיין אנחנו רוצים לשמור עליו, ומה זה רגישות נמוכה, שאין אקוויפר פעיל בשכבת הקרקע העליונה. ואז, אנחנו לא נגיד אפשר לעשות מה שרוצים, אבל בסך הכל אין איזה זהירות ואין איזה שאיפה להחדרת המים למי התהום. הלאה. אז דיברנו על השארת מלאי המים באמצעות החדרת מים למי התהום, אבל אנחנו לא מדברים רק על החדרת מים למי התהום. אנחנו גם רוצים לצמצם את הנגר העילי ולהחדיר אותו לתת הקרקע, לא לאו דווקא לאקוויפר, אלא שהוא פשוט ישקה. שצ"פים, שיגיע לנחלים, שישקה גינות, שישקה חקלאות, כן? כלומר, בתמאות הוותיקות היה או חידור לאקוויפר, או שכאילו אין מה לעשות איתו. אנחנו אומרים, לא, יש מה לעשות איתו, לא רק שהוא נמצא מעל האקוויפר, כי הוא גם יכול לתרום למאזן המים בקרקע, לאו דווקא באקוויפר, אלא במטר העליון. הוא גם מצמצם עלייה נימית למעלה, הוא מעשיר שדות, גינון, שצ"פים, נחלים, בואו נשתמש בו, במקום שיזרום סתם ויגיע למערכת הביוב. אנחנו מדברים גם על תיאור, על שימוש חוזר של תיאור קולחים והשמשה שלהם. אנחנו אלופי העולם בתיאור קולחים, 400-500 מלמ"ק, זה המון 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 בכל קנה מידה, וחלק חושבים שגם צריך להשתמש בו בהחזרה לטבע, חלק לא, לא ניכנס לזה, אבל החזרת מים לנחלים, אתם שמים לב שזה נמצא כאמירה בפני עצמה בדברי ההסבר בתמ"א אחת. על אזורי הרגישות דיברנו, ראינו את שתי המערכות האלה, עכשיו בואו נעשה להם ליותר ביתר פירוט, כדי שנבין את המבנה הכללי של פרקי המים. אם אני מדבר מהר או שזה... אז תפסיקו אותי, כי אני קשה לי שאני לא רואה את העיניים שלכם. מה? הקליטה שלך קצת קטועה, כאילו, אז הדיבור שלך נקטע באמצע המשפטים לפעמים. יש דרך לשפר את הקליטה? לא שאני... לא שאני יודע. אולי אם אני... לא שאני יודע, אבל אולי אם אני אדבר יותר לאט ולא אזוז, אז... אז יהיו פחות רעשים, אני לא יודע. טוב, אבל תראו, האם יש משפטים? יש לך דף או חפץ או משהו שמונח ליד הרמקול שלו? יש כאן הרבה ניירות על השולחן. נסלק את הניירות? משהו שיכול להדהד. חזרה למעשה פנימית אצלך. אני אסלק כל דבר קרוב, בסדר? זה מה שאני יכול לעשות. אני מפנה את השולחן ומסלק כל דבר קרוב למחשב. טוב, בכל אופן, תראו, אם יש משפטים שלמים שקטועים ולא מובנים, אז תעצרו אותי. בסדר? טוב. אז בסדר גם. אז אני אנסה בכל זאת לראות אתכם קצת. טוב. בסדר. עכשיו בואו נראה את המערכת היותר מורכבת. אנחנו מתחילים באגף שמאל, מתקנים וקווים. קודם כל יש לנו שתי מערכות שונות לגמרי, שגם מסומנות בצבעים שונים. מערכת המי המערכת, מה שנקרא, מי המערכת זה כל המים שהם מים, הם לא מגדירים אותם כמים לשתייה, אבל אלה מים שאנחנו משתמשים בהם ביום-יום. המקורות שלהם זה כנרת, אדמה, שזה בעצם מה שדיברנו קודם, האקוויפרים, ומי ים, שזאת ההתפלה. אז זאת ההפקה וההתפלה. במאה המערכת אנחנו שואבים ומוליכים ומשתמשים בהם, איגום והחדרה מאשירים את האקוויפר, בעיקר באותם, מה שהיה פעם תמ"א 11, אם אתם זוכרים, והאזורים האלה הם בעיקר מנשה, מפעל נחלים מנשה, שיקמה, כמה מחצבות. אני מזכיר לאלה שהיו בתוך התוכנית שהיה ויכוח קשה אם באזורי איגום והחדרה יכולות להיות שמורות טבע או לא. אז אלה מהמערכת, עם שלושת המקורות הגדולים. בביוב מדברים גם כן על טיהור וניצול, על איגום הביוב במעברים ייעודיים למי קולחין, ואחר כך זה הולך להשקיה.
ושאיבה והולכה, אחרי שלוקחים אותם בחזרה, מהתרום. האגף הימני, ניהול וניתון מיטביים בשמירת משאבים, מחלק לשתי מחלקות. אחת, נגר עילי, אפליה והחדרה, כלומר, איך, וזו הוראה ששולחת יד לשכונה, ואומרת לשכונה, תתנהגי כך וכך, כדי שהנגר העילי יישמר, כי אנחנו תופסים אותו כמשאב וכמטרד. האגף השני, מי תהום שמירה והגנה, יש לו אמירה בסיסית אחת גדולה. אם אתה נמצא מעל שטח רגיש מבחינת מי התהום, אסור לך לעשות שימושים שיש בהם פוטנציאל לזיהום האקוויפר. והכל בהתאמה למידת הרגישות ולעוצמת המזהם. אנחנו נראה את זה בהמשך, את עוצמת המזהם ועוצמת וחשיבות האקוויפר. המורה הקיצונית היא, אל תשים מכלי דלק או קווי דלק במוצא אקוויפרים, ברגישות גבוהה. זאת הדוגמה הקלאסית ש... היא נמצאת אצלנו עכשיו ביום-יום, תמיד יש את הוויכוחים לגבי קווי מתקני דלק והיחס שלהם למי התהום. או בעירות, זאת הדוגמה השנייה. אז זאת תמונה על המערכת כולה, ועכשיו אנחנו נפרט אותה לפרטים בתוך ההוראות. אז קודם כל המטרה, תשים לב, תשים לב, המטרה היא יצירת מסגרת תכנונית לנושא המים בישראל. מוטי, שתומעים נורא, ממש קשה להבין אותך. אני לא יודעת למה. לדעתי זה עניין של איכות הרשת אצלך, חמותי. אני לא בטוח שיש כל כך מה לעשות בעניין. הדבר היחידי שאני יכול לעשות זה ללכת למשרד. זה הדבר היחידי שאני יכול לעשות. האמת שאם אתה מדבר לאט, אתה שומעים אותך מאוד טוב, מוטי, אולי פשוט צריך לדבר לאט. אז אני אדבר לאט, בסדר? ותפסיק אותי מיד שדברים לא מובנים. אז אני אדבר יותר לאט. אז המטרת, ואני גם אתקרב יותר, ואני אנסה לא להזיז כלום. אז מטרת פרק המים, תשימו לב, זאת מטרה ספציפית למים, אחרי שהייתה לנו מטרה כללית לתמה אחת, אז זה מסגרת תכנונית להסדרה, הפקה, הולכה, התפלה, טיפול, ניהול, ניצול מיטבי של הנגר העילי, שמירה והגנה על מי תהום. שימו לב שחלק נכבד כאן מהמטרה מדבר לא על האלמנטים התפעוליים, אלא דווקא על האלמנטים של הגנה וסביבה וקיימות. הגדרות. הגדרות הן ספציפיות לפרק המים. אנחנו לא נעבור אחד-אחד, נעבור על העיקריות. אזורי המגן מאוד מאוד חשובים לנו, משום שאזורי המגן הם אלה שנותנים לנו את הרדיוס לקידוחים, ובעזרתם גם נשמר שטח. וככל שרדיוס המגן, אני שם את האצבע כאן על נושאים משותפים. אני חושב שמבחינה ירוקה, סביבתית, בסך הכל האינטרס הוא אותו אינטרס, לשמור על שטח שיהיה נקי, שיהיה פטור מזיהומים, משימושים מטרידים, זה אינטרס משותף למשק המים, ומבחינה סביבתית, טבעית, אקולוגית. אז אני חושב שאנחנו צריכים לחפש כל הזמן את האינטרסים המשותפים האלה, ויש הרבה מהם. אתר ההחדרה, שטח להחדרת מים. שטח להחדרת מים, מה שהיה פעם בתמ"א 11 ובתמ"א 34 בית 4, כאילו חשיבותו כאילו ירדה, כי מה אנחנו עושים החדרת מים? הרי יש לנו התפלה. אבל תראו, מנשה מחדיר דרך 11, 12, 13 מיליון מטר קוב לשנה. שקמה מחדיר 5-6 מיליון מטר קוב לשנה. זה לא הרבה, אבל מספק צריכה של העיר הסמוכה, ומה שעכשיו אנחנו מרגישים את החשיבות של זה, נכון שחמישה, 10-15 מיליון מטר קוב זה לא הרבה, אבל כאשר יש עודף במתקני ההתפלה, לאן צריך את העודף הזה? אין לנו בריכות גדולות שיחזיקו את העודף. מה שאנחנו יכולים לעשות זה להחדיר אותו לתת הקרקע. איפה יש מקום להחדיר אותו לתת הקרקע? מקום שהוא פנוי לזה, הוא מוכשר לזה, הוא יודע לקלוט. זה אתרי ההחדרה. כלומר, תשימו לב, אתרי ההחדרה הם לא רק מהגשמים או מגאיות לנהרות.
הם גם בסיס לקליטה של מים בעודפים ממתקני ההתפלה, או בחורף, כשאין מה לעשות עם התפוקה המלאה של מתקן ההתפלה, ואז אתר ההחדרה קולט אותם. אתר ההתפלה זה שטח שכולל את כל מה שנדרש למתקן, זה שטח גדול מאוד, והנה דוגמה של שטח שהוא שטח לשמירת מתקן. שטח שמור לתכנון, ותשימו לב שהוא כולל את הכל, מתקן להתפלה עצמו, המאגר שלידו, קווי מים, סילוק רכז, חשמל, מתקני שאיבה, כמו שאמרתי, בהוראות אחר כך מותר גם לשים בו מרכז מבקרים ודברים כאלה. אבל אתר ההתפלה זה דוגמה לשטח שמחזיק מתקן מים גדול, והוא שטח לשימור. בריכה, מבנה מקורה לאיגום מי מערכת ומתקנים נלווים. תשימו לב, אין שטח שמור לבריכה. אנחנו נותנים הוראות איפה, איך ואיפה להקים בריכה. בריכה היא גם מתקן מים, אנחנו נותנים הוראות איפה להקים אותה. בריכה ובאר הם קטנים מדי מכדי להכניס אותם בתסריטי התאמה. זה יהיה בתכנית מפורטת. אבל התאמה נותנת הוראות איפה לחפש מקום לבריכה ואיך להקים אותה. מוטי, יש לי שאלה רגע. כן. אתה מכיר את תת"ל 100, זה תת"ל חדש של מקורות, של רשות המים, אני חושבת על... מוטי עושה את תת"ל 100. מעולה. אז הוא לא נפ... אין פה משהו שהוא הגדרה שלו, נכון? זה לא אתר החדרה רשמי, אלא אזור גדול מאוד שאמור להיות... לא, יש שם אזורי החדרה. בתת"ל 100 יש כרגע 5 פוליגונים. בתת"ל 100 יש את שקמה, את מנשה, שהם שני אתרי החדרה גדולים, והכוונה שלנו לשמור עליהם מכל משמר, כי יש שם אזור תעשייה אשקלון. כיוון שאני עושה את תת"ל 100, אני לא רוצה לפרט כאן. אבל מה שאני אומר כאן זה מהעיבוד גם של תת"ל 100. רק שואלת מבחינת הגדרות. כן, תת"ל 100 מתעסקת באתרי החדרה, בפירוש. אוקיי. תת"ל 100 מתעסקת באתרי החדרה, ורוצה לשמור ככל יכולתה על אתרי ההחדרה האלה. ואנחנו מעדיפים שאתרי ההחדרה האלה יהיו דיונות ושטח פתוח והחדרת מים, ולא יהיו שם שכונות. לא, אז שנייה, אם היום, אני מנסה להבין מה הרציונל מעבר, כי אם זה מוגדר בתמ"א אחת כאתר החדרה, אז מה המטרה של התת"ל מעבר לזה? זאת אומרת, זה לתת לזה הגנה עוד יותר גבוהה משהו של תמ"א אחת? אני מרגיש טיפה, בוא נדבר על זה. אני אתן לך את כל התשובות, אבל אני צריך לשמור כאילו על... אני עושה את תת"ל 100, אז אני לא רוצה להסביר יותר מדי על התת"ל במסגרת הזאת, אבל יש ועדות היגוי, ואני מוכן להסביר את הכל, יש את זה גם... אני לא יודע אם זה יצא לאינטרנט, כי אנחנו בשלבים הראשונים, אבל אני רק יכול להגיד כאן שאנחנו... אני רוצה לומר את זה מאוד בזהירות, הרעיון של תת"ל 100 מאוד מתיישב עם שמירת שטח. נגיד את זה כך. אוקיי. זה הגנה נוספת מעבר להגנה של תמ"א 1. כן, והגנה של תמ"א 1 לא מספיקה. בפירוש לא מספיקה. ותכף נגיע לסעיף שמסביר למה היא לא מספיקה. משום שהיה תת"ל 100, סליחה, מנשה ומוצא ירקון למשל, הם אלה שהזכרתי אותם כרגישות קיצונית גבוהה ביותר, ובגרסה הראשונה היה לנו אין חריגים שם, כשצבענו את השטח הזה אמרנו, פה לא יהיו חריגים, אבל כופפו לנו את הידיים, ויש שם חריגים, ואם לא היו שם חריגים, הכל היה בסדר. אבל החריגים האלה מאיימים, מאיימים מאוד מאוד. והנה דוגמה לכיפוף ידיים, שבעצם לדעתי יפגע בכולנו בהמשך. מוטי, יש לי שאלה, כשאתה עושה את התת"ל 100, אז יש קורולציה בין תמ"א 1 לתת"ל 100? בוודאי, איזה שאלה? בוודאי. בוודאי, אנחנו כל הזמן מסתכלים על תת"ל 100, על תמ"א 1. ולמרות שהתת"ל, לכאורה, היא תת"ל עצמאית, אבל זה מה שאמרתי גם בפגישה הקודמת, שההוראות מהקומה העליונה של תמ"א 1, כבר יש להם תוקף מוסרי, שכל תוכנית חדשה לא יכולה כבר לזרוק אותם, משתמשים בהם, מסתכלים עליהם. נכון שאפשר לבטל אותם בתוכנית שתבוא מלמעלה, אבל
אבל יש להם תוקף מוסרי כזה שמרחף כבר גם על התוכניות העתידיות. אני אתן לכם דוגמה נוספת. תמ"א 41 שעכשיו אנחנו עושים, יש בה סוג של הנחיות לתחנות כוח גדולות. ואז אומרים לנו, רגע, אבל זה תחנת כוח גדולה, היא תדרוס אתכם. אבל אנחנו שמים אותם, וזה ביצה אחת עם אפרת ברנד, שמחזקת פה את ידינו ואומרת, להנחיות האלה יש ערך לא הוראתי שתוכנית הבאה לתחנת כוח גדולה, גזית נגיד, אפילו לא פחמית, יכולה היא עצמאית, יכולה לעשות מה שהיא רוצה. אבל ברגע שתמה 41, ועוד כמה חודשים זה יהיה תמה אחת, נותנת את ההוראות האלה, יש להם כזה תוקף מבחינת ההסתכלות הרחבה, שהתוכניות הבאות לא יוכלו לזלזל בהן, לא יוכלו להפר אותן. וזה גם תלוי בכם, עד כמה תעמדו על המשמר בהן. אני רוצה להוסיף משהו על תתל 100. תתל 100, אחד מהדברים החשובים שהיא עושה, זה שהיא קודם כל היא מקודנת בוותל, וזה יהיה תתל, ובעצם עיקר, אני לא אגיד עיקר, אבל חלק לא קטן מהאיומים על אותם אזורים בעלי רגישות קיצונית, הם תוצאה של תתלים אחרים. ובגלל זה יש חשיבות לתתל. תתל תמיד יכול לדרוס תוכנית מתארצית, כמו שאנחנו יודעים, תמיד תתל חדש יכול לדרוס תתל ישן, אבל בסוף מוסד התכנון שהוא הוותל, מכיר בחשיבות המאוד מאוד גדולה של משאבי המים באמצעות תתל 100, יהיה לבטל יותר קשה לדרוס את הדבר הזה באמצעות תחנת כוח חדשה וקו דלק חדש או מזהם אחר שהוא מאשר במסגרת אותה ועדה. עוד משהו שנותן בעלת חשיבות בתתל, זה אולי דברים שמוטי אולי פחות נוח לו להגיד, אבל חבר ותל, אז אני יכול להגיד שזה חלק מהעניין. בסדר, אני לא ארחיב כאן את הדיבור על התתל, אבל אני רואה בתתל 100 תקווה גדולה מאוד. על זה נדבר במסגרת אחרת. היינו בוועדה מקצועית, זה חשוב כאן, הוועדה המקצועית הזאת, כי היא מתכנסת בין השאר רק אחת לחודשיים, ולכן היא קיבלה את הפטור מ-45 יום, דוגמה למשהו שקיבל אפילו ביטוי בקומה העליונה. מאגר, מוצא ימי, מים מליחים, מי מערכת, דיברנו עליהם, שמוזרמים במערכת ההולכה, והגירה הארצית, האזורית והמקומית, שעברו טיפול או מיהול, זה כולל גם מים מותפלים, מי קידוחים, מי כנרת, מים מליחים, מי קולחין להשקיה ללא מגבלות. תשימו לב, זה לא מי שתייה, כי מי קולחין להשקיה ללא מגבלות, לא שותים אותם. אז אתם יכולים לראות כאן את ההגדרות. נסיים בהגדרות במתקן מים, שעכשיו מכליל את הכל, מתקן מים כולל, באר, תחנת שאיבה, בריכה, מאגר, מתקן התפלת מי ים, מתקן התפלה למים מליחים, אתר החדרה, מתקני טיפול וטיוב, מדידה, מתקן ייצור חשמל, סוללה וכו' וכו'. כל אלה כלולים במתקן מים. וכמו שאמרנו, מרביתם אין להם שטח שמור. רק לחלק קטן מהם יש שטח שמור לתכנון, בעוד רובם מוגדרים מתקנים שאתם נותנת הנחיות, הוראות, כללים, איפה למקם אותם. זה כולל גם בתוכנית וגם במה שהיה 34/6, היתרים. ותכף נגיע לזה, זה אחד מהיסודות הגדולים של התמ"א, אותם הנחיות למתקנים שאין להם טריטוריה. קו מובל אותו דבר, יש קווי מובל שמופיעים בתוכנית ויש הנחיות להקמת קווים, קולחים, רצועת החזקה, שפחים, תחום השפעה הוא ספציפי למתקן טיפול שפחים או מאגר קולחים, זה מקביל למה שקורה במחצבות למשל או במטמנות, ותחנת שאיבה, הסעיף הפורמלי, ואנחנו עוברים עכשיו לפרק מתקנים וקווים, שמירת שטחים לתכנון. אני חוזר על זה כל הזמן, זה אלה החלקים הטריטוריאליים. בתסריט התוכנית מסומנים שטחים שמורים לתכנון אתרי התפלה, הכוללים מתקן התפלה גדול. אחד. כל הסיפור של שמירת שטחים כולל בסך הכל שני דברים. אחד, מתקן התפלה גדול. שניים, אתרי החדרה ורצועות לתכנון. זהו, ואין יותר. עכשיו תשימו לתקן. מה זה, מה ההגדרה של מתקן התפלה גדול? מה זה גדול, מה זה קטן? זה פשוט. זה מעל או מתחת 30 מיליון מטר קוב. תודה.
190 זה מתקן התפלה גדול. איך אנחנו יכולים לעקוב תוך כדי זה, שזה יהיה יותר... לא הבנתי. טוב, אני ממשיך. בתסריט התוכנית, יש לנו שטחים שמורים, דיברנו הרבה הרבה על השטחים השמורים, אבל הקפדנו בכל התחלה של פרק של שמירת שטחים, להגיד מה בדיוק השטחים השמורים שם. יש פירוט מלא, רשימת מקולת מלאה, וזה נורא חשוב, כי השטחים השמורים האלה הם פרשה אחת, ותשימו לב, מתוך העשרה מתקנים שקראנו עליהם, רוב המתקנים הם לא, הם לא בשטחים שמורים לתכנון. הם בהנחיות להקמתם במקום אחר, לא בשטח שהתוכנית קבעה, לא בטריטוריה של התוכנית, בין אם זה בתוכנית, בין אם זה בתר. אז תשימו לב, זה סעיף קלאסי של תמ"א אחת שמתחיל במילים, כל התוכניות אחר כך יתחילו במילים, כל הפרקים, בתסריט התוכנית מסומנים שטחים שמורים לתכנון אתרי התפלה, שכוללים מתקן התפלה גדול, זה אחד, שתיים, אתרי החדרה, שלוש, רצועות התכנון. זה הכל. כל עוד לא אושרה תוכנית מפורטת לשימושים אלה, לא תאושר כל תוכנית למטרה אחרת. זה הביטוי לכך שאנחנו שומרים על השטח. פה אני רוצה לעצור ולהגיד שהסעיף הזה משתנה היום בתודעה. כי אנחנו רוצים שכמה שיותר תשתיות יתחברו ביחד. למסדרונות תשתית, למקבצי תשתית, בעיקר למסדרונות. אז קודם הייתה התפיסה שברצועות התכנון אנחנו לא רוצים אף אחד לידינו, היום התפיסה שמולכת דרך תמ"א 41, שאנחנו עד רבה אנחנו מזמינים עוד רצועות, עוד רצועות או קווים מכל מיני סוגים, וכולכם תהיו ביחד במסדרונות ואל תתפזרו במרחב. כך שהסיפה של ההוראה הזאת היא קצת אנכרוניסטית, אני לא יודע אם תשתנה עכשיו, אבל אני מספר לכם מה קורה בתמ"א 41 שאמור להשליך על זה. עכשיו בא הסעיף הקלאסי של למרות האמור לעיל. למרות האמור לעיל, רשאי מוסד תכנון, לאחר התייעצות עם רשות המים, לאשר תוכנית לשימושים הבאים, ובלבד שלא תסוכל האפשרות להקמת המתקנים והקווים ותפעולם. כלומר, עד שיוקם מתקן ההתפלה, עד שיוקם אתר ההחדרה, עד שנממש את הרצועה לתכנון, בינתיים מותר לך לאשר קווי תשתית, זה מה שאמרתי קודם, שפה זה למרות האמור לעיל, ובתפיסה החדשה אתה מוזמן בכל לב, זה שינוי, לא ניואנס, זה שינוי משמעותי מאוד, שצריך לקבל ביטוי בהמשך. ניתן לאשר קווי תשתית ושימושים זמניים בהתקבל אישור הוועדה המחוזית, כלומר, אתה יכול לשים שם שימוש זמני. מה זה שימוש זמני? בואו נגיד שזה מגרש מכוניות. בואו נגיד שזה מחסן למשהו, שזה בית אריזה למשהו, כן? אבל אם הייעוד של השטח היה שטח פתוח, שזה יכול להיות חקלאות, זה יכול להיות... בדרך כלל זה לא יהיה שמורה, זה לא יהיה שטח מוגן, כי אני לא מכיר מצבים כאלה, אבל בדרך כלל זה יהיה שטח פתוח לסוגיו, אז יידרש אישור של המועצה הארצית. כל משפט שאתם רואים כאן זה מלחמת עולם. למה יידרש אישור של המועצה הארצית? משום שאז אתה מפר את השטח הזה. אם אתה עושה על השטח הזה מגרש מכוניות, אתה מפר את השטח. אתה הורס את השטח. אז חבל. אז יכול להיות שכן כדאי להחזיק את השטח הזה פתוח עד שיתממש המתקן. יכול להיות שהמתקן גם לא ישתמש בכל השטח, והשטח הזה ישתחרר, אז למה להרוס אותו בינתיים? אני מניח שניר והילל זוכרים את הוויכוחים על הסעיף הזה, ואני מראה כאן את ה... יכול לקרוא לזה הצלחות, ואיך אפשר להשתמש בזה. כלומר, אם השטח היה קודם שטח פתוח, אתה לא יכול לתת לו שימוש זמני שמפר אותו, אלא באישור המועצה הארצית, שהיא כבר מבוקחת. זה מובן, הנקודה הזאת מובנת. המשפט האחרון לא היה ברור. אני אומר שאם אתה כבר על שטח פתוח, מסכן אותו ומפר אותו, מותר לך לעשות את זה, אבל אז לך למועצה הארצית.
אני מראה כאן שהמילים האלה נתפרו מאוד מאוד בקפידה כדי להגן גם על שטחים פתוחים, גם כשהם מועמדים להרס על ידי הקמה של מתקן התפלה עליהם. עדיין אנחנו דואגים להם. כלומר, אם זה היה בתוכנית קודמת שטח פתוח, אז כדי לבנות עליהם מגרש מכוניות, חניון שיערוס את השטח, אתה צריך ללכת למועצה הארצית. וזה כבר לא יהיה פשוט. היא כבר תשקול את הכל, כבר יהיו קולות שונים, זה לא שוועדה המחוזית תגיד, הנה, נתפוס על זה טרמפ, ונקים כאן את החניון המכוניות. האם הנקודה הזאת מובנת? מובנת. וואי, השקט הזה מפחיד אותי. שקט של הקורונה, אנשים נרדמו. מובן, מובן, מוטי, מובן. אם מישהו הייתה לו שאלה, הוא היה עוצר. בסדר, בסדר. נורא חשוב לי שתכירו את זה ושתדעו להשתמש בזה. זה לא לעבור על המילים, למרות שניר, אנחנו כותבים את זה עכשיו ומסבירים את זה עכשיו, אבל נורא חשוב לי שתבינו את זה, כי זה סעיפים שאפשר להשתמש בהם. כי אם את, מי שלא מבין את זה יגיד, אוקיי, יש... הריזה, עושים על זה מחסנים, אז בינתיים עד שיקום מתקן ההתפלה. ואם מתקן ההתפלה לא יקום, לא חבל להרוס את השטח, ואם מתקן ההתפלה יקום וישארו כאן 700 דונם, לא חבל שהרסנו אותם? תבינו את הזהירות הזאת, ולכן בואו נשקול את זה במועצה הארצית. הלאה. מתקני ההתפלה קבועים בהתקבל אישור המועצה הארצית. כאן ההגנה היא כנגד הסיכול, כי אם אתה שם מתקני תשתית קבועים, יכול להיות שתסכל על ידי זה את מתקן ההתפלה, ולכן צריך את המועצה הארצית. כלומר, אישור המועצה הארצית, שימו לב, בשני הסעיפים האלה, פעם אחת מבחינת שמירת השטח הפתוח, פעם אחת מבחינת ההגנה על מתקן ההתפלה, או על אתר ההחדרה. בשטח שמור לקווי מים ולקווי קולחין, ובמרחב חיפוש, שלא נדבר עליו עכשיו, ניתן לאשר כל תוכנית והתקבל אישור הוועדה המחוזית. שם אנחנו אומרים, תראה, אם קו הקולחין יזוז לכאן, יזוז לכאן, לא כל כך נורא, אנחנו יכולים לסמוך פה על הוועדה המחוזית, לא צריך ללכת יותר גבוה מזה. עכשיו סעיף שדיברנו עליו קודם, כלומר בקומה העליונה, בשטח שמור לתכנון, מתקני מים, וכן בשטח חילופי למתקן התפלה. אני לא רוצה להיכנס עכשיו לשטח החילופי, כי זה פרט, זה לא מעניין כל כך, אז תרשו לי לדלג על זה. אז בשטח שמור לתכנון, תתבטל, כן, כאשר אושרה התוכנית המפורטת למתקן בשלמותו, לקו המים או לקו הקולחין שלמותם, או לחלקם. כלומר, עברו 20 שנה, עשינו תוכנית, מתקן ההתפלה, פועל, מתפיל מים. כולם שמחים. עכשיו נשארו 1,500 דונם, מה עושים איתם? אז בשטח היתרתי הזה, תתבטל יתרת השטח השמור לתכנון ותחזור ליהודה טרם אישור תוכנית זו, או כפי שהיא קבעה בתוכנית המפורטת כאמור, אלא אם קבעה המועצה הארצית את שמירתה לתשתיות נוספות. כלומר, אנחנו יכולים כאן את שארית השטח לשחרר לנושאים אחרים, אלא אם קבעה המועצה הארצית שהשטח שמור לתשתיות אחרות. אני לא רואה את ההמשך כי זה פרטים שהם לא כך חשובים, את סעיף 2 אני כן אקרא. בשטח שמור לתכנון קווי מים וקווי קולחים, מוסד התכנון רשאי לצמצם את רוחב הרצועה, תכף נראה את המידות שלה, לאחר התייעצות עם רשות המים, באישור הוועדה המחוזית, וזה לא יהווה שינוי. כלומר, התוכנית מרשה זה סוג מסוים של גמישות. התוכנית מאפשרת את צמצום קווי רוחב הרצועה, כי הרוחב הזה יכול להפריע בתוכניות אחרות, והתסריט תשלח למועצה הארצית ולמוסדות התכנון. אני לא אדבר עכשיו על מרחב החיפוש, כי זה משהו מאוד ספציפי. זה במסגרת התקול שדיברת? כן, זה במסגרת שדיברנו על ההרצאה הקודמת. אותי, אני מול התאמה שאושרה, והנוסח פה הוא אחר ממה שקראת. אז יכול להיות שאני מקריא, עדיין לא התקנתי, יכול להיות שמה שאני מקריא זה מהנוסח של המועצה הארצית. אני עדיין לא עשיתי את התיקונים. לא רשום פה כלום על רוחב רצועה. אני לא רואה את זה לפחות. לא רשום רוחב רצועה,
אני מחזיק מנוסח שאושר במועצה הארצית. אז אני את זה שאושר בממשלה. אז תראי, אני לא יודע מה קרה בדרך, בנוסח שאושר במועצה הארצית זה נמצא. אין בכלל, אני לא רואה את זה. בסדר, תראי, אני אעשה את העדכון הזה פשוט. אה, יש את זה פה, במקום אחר. גם אם יש את זה במקום אחר, אני הקפדתי לשים את זה בצורה מסודרת, כי יש לנו דבר ראשון את המהות, אחרי זה את המידות, אחרי זה את הגמות. אז זה לא כל כך משנה. קשה לי להאמין שזה ישתנה. אז רוחב הרצועה לתכנון קווי מי מערכת הוא 60 מטר, מרחק שווה משני צידי ציר הרצועה, המוביל הארצי מקבל 110 מטר, כאשר הוא בטינות תמון, שפחות יש מה להגיד שם, זה 65 מטר, במוביל המלוח בכנרת זה 35 מטר. זה פרטים שהם לא כל כך חשובים, הם חשובים אחר כך לצורך הגמישות. והנה הסעיף השלישי, עכשיו תשימו לב. היה נורא חשוב בהכנת תוכנית לצעיפי השטח השמור לתכנון, להגיד בשלוש פעימות כאלה. אחד, מהות השטח, מה זה בכלל? שתיים, המידות שלו, שלוש, הגמישות. ותוכנית אחרי תוכנית תוכלו לראות את הסדר הזה, ותמיד אפשר להשוות. והנה הגמישות, שאני כבר אומר לכם, שאני מרגיש עם זה לא כל כך נוח. מוסד התכנון רשאי לקבוע שינויים במיקום המתקן ובהיקף שטחו, במרחב הסמוך לשטח שמור, משיקולים מעין אלה. זאת אומרת, מוסד התכנון יכול לבוא, וברור שיש לנו כאן רק אחד גדול, זה מתקן התפלה. הוא יכול לקבוע שינויים במיקום המתקן, יכול להגיד, זה לא פה בשטח השמור, זה 2 קילומטר מזרח ממנו. ובהיקף שטחו, כלומר, קיבלתם קודם 1,200 דונם, עכשיו ניתן לכם 2,500 דונם. אבל זה צריך להיות סמוך לשטח השמור לתכנון, לא כתוב כאן כמה סמוך ומה זה סמוך, ועכשיו הוא אומר את השיקולים. ופה אני אומר לכם שזה מפריע לי. שינויים הנובעים מקנה המידה של התוכנית, אתם זוכרים איפה זה היה? בהתחלה. כן, בהתחלה. זה היה בקומה העליונה. שם זה היה בסעיף סטיות. בסטיות, בדיוקים. אז למה זה כאן? מוטי, אני בכלל לא מוצאת בתמה מאושרת את הגמישות הזאת למתקנים ולקווי מים. אין בכלל את הסעיף 3 גמישות למתקנים ולא שינוי סיווג, ולא... לא, שינוי סיווג יש שמירה, זה 3.3 עמוד 23. אבל 3 גמישות למתקנים ולקווי מים, זה בכלל בהוראות, הוא לא קיים. כן. אולי מישהו מרחק אותו בטעות. תפנו אותנו לסעיפים, ענבל. אנחנו לא מוצאים, אנחנו בעיקרון בעמוד 23. בדיוק, פרק המים. אוקיי. אבל גמישות למתקנים ולקווי מים, אנחנו לא רואות את זה. אני מחזיק את המסך של המועצה הארצית. אני לא יכול להבין איך שיש שינוי מהנוסח של המועצה הארצית לנוסח של הממשלה, כי לא היו על זה הערות. אז בכל אופן, המזכירה שלי עכשיו מכינה, חשוב לנו שזה יהיה מאוד ברור ובצורה גרפית ברורה ויפה, אז עכשיו היא מעבירה את הנוסח של הממשלה לצורה הזאת. עדיין לא גמרנו. על כל פנים, אני לא רוצה לומר כרגע כלום, אבל אני מחזיק את הנוסח שאושר במועצה. אין עליו הערות, ויש עליו גמישות למתקנים ולקווי מים, וזה מילה במילה מה שאני מקריא לכם. שינויים הנובעים מקנה המידה של התוכנית, סבבה, רק שאנחנו לא מוצאים את זה. אז תנו לי לבדוק את הנקודה הזאת, אני לא מבין את העניין, אבל בסדר, זה עליי, אני אבדוק את זה. לא תהיה דבר כזה שנקרא סטייה ניכרת, כמו שאנחנו מכירים מדברים אחרים? אנחנו, סטייה ניכרת בעצם זה סוג של... אין בתחת את המילה סטייה ניכרת, יש אי דיוק בסטיות ויש גמישות, אלה שני עולמות שונים. עכשיו, מה שאנחנו רואים כאן, ששינויים הנובעים מקנה המידה של התוכנית, נמצא גם בגמישות וגם בסטיות, ואני לא מרגיש עם זה נוח. אבל מה שנאמר קודם לגבי אם זה כן נמצא או לא נמצא, מטריד אותי קצת, אז תנו לי לבדוק את הנקודה הזאת. בסדר? בכל אופן, ולא יכול להיות שהורידו את סעיף הגמישות, זה סעיף מאוד חשוב, בעיקר קווי מים שמאוד מאוד גמישים. למתקני מים. שינוי סיווג.
מותר לשנות את סוג המים ברצועה לתכנון, כלומר, מסוג אחד לסוג אחר. ביטול או צמצום אתרים, אפשר לבטל שטח שמור לתכנון מתקני מים, לקווי מים, או לצמצום את שטחם. זאת אומרת, יש כאן חופש גדול מאוד. לא, אין משפט כזה לגבי שמורת טבע. אין משפט כזה שהמועצה הארצית בהתייעצות עם רשות הטבע והגנים רשאית לבטל שטח שמורת טבע או שטח יער. אין משפט כזה. פה יש את המשפט הזה. וזה מתוך הנחה שזה עניין תפעולי, ואם לא צריך את השטח, אז למועצה הארצית יש מספיק אחריות וסמכות כדי לבטל את השטח. לא רק לצמצם, לבטל אותו. תשימו לב, לא צריך לזה תוכנית. לא, סליחה, במקרה הזה זה בתוכנית. יש מקומות אחרים שזה בלי תוכנית. עכשיו אנחנו מגיעים לסעיף של תחולת תוכנית מפורטת. כלומר, אמרנו שכל מתקן, בין אם הוא בשטח שמור, בין אם התוכנית אומרת שתקים אותו במקום אחר עם הנחיות כאלה וכאלה, כל מתקן מים צריך לעבור תוכנית מפורטת, ואחרי היתר בנייה, אלא אם יש לו היתר מכוח פרק היתרים. עכשיו זה הסעיף הקלאסי, שנקרא אותו עכשיו קצת יותר לאט, כשנמשיך בפרקים האחרים, כבר נוכל לקרוא אותו במהירות. הערה שצלי או אצלכם? אצלך. נשמע כאילו מישהו מקסר לך את הדשא מאחורה. לא, לא, אצלי... מה שקרה עם הצינורות? אולי ההוסט יעשה מיוט לכולם? עכשיו זה השתתק. שומעים אותי עכשיו? מוטי, כולם במיוט. שומעים? כן, שומעים אותך. לא. בסדר, בסדר. טוב, סליחה. כן, כן. בוא מסתכל על הווידאו, די. אני צריך לראות העיניים, רק קשה לי ככה לדבר לקיר, אבל אני אתרגל לאט לאט. אנחנו יכולים לשלוח לך תמונה של כולנו, תוכל לקלוט את זה לקיר ליד ולהסתכל עלינו. אני צריך אימונים, אני צריך שיזרקו עגבניות, שיצעקו, אחרת זה לא זה. אז תחולה תוכנית מפורטת. תוכנית מפורטת הוא שר לך... אבל זה עניין של תסוגות, אתה יכול לראות את כולם. כן, כרגע אני רואה רק ארבעה, שלושה. בסדר, אני לאט לאט תלמד את זה. אתה יכול להגדיר את זה. אפשר לראות לפחות שישה. אני בקושי פותח את המחשב ואני לא נושם לידו, אני מפחד ממנו. אז עוד שאני אתחיל עכשיו לשחק איתכם כאן. אותך אני רואה את זה, בסדר. אבל אני כל הזמן רואה את אותם אנשים, ואתם מספרים לי שיש 30, ואני לא יודע איפה הם ולא רואה אותם. כל השאר מסתירים את עצמם, ובינתיים הם מגרדים בראש, והם מנקים את הבית. אוקיי. יושבים בפיג'מות, עושים מסיבות קורונה. מתחת לארבעתנו יש חץ קטן, אתה יכול לגלול אותו למטה ולראות את כל מי שלא קיבלת מצלמה. טוב, בסדר. בהמשך ככה שאני יותר מתורגל. כרגע אני עוד חדש בעניין. תחולת תוכנית מפורטת, תשימו לב. בכל מקום יש מישהו שהוא בעל הבית. תזכרו שבשטחים מוגנים, תוכנית בשמורת טבע, כל תוכנית, לא משנה איזה תוכנית, למתקן תשתית, לכביש, לדרך, למבואה, לא משנה למה, תהיה בהתייעצות עם רט"ג. אותו דבר פה. תוכנית מפורטת, לא בטריטוריה, כי אין לתוכנית כאן טריטוריה, אלא למתקן. אז אם אתה עושה באר, אתה חייב להתייעץ עם רשות המים, ועל פיה יינתנו היתרי בנייה, על פי התוכנית המפורטת. תוכנית מפורטת שעניינה שפכים או קולחים, תאושר לאחר התייעצות גם עם הוועדה המקצועית למים ולביוב. תשימו לב, זאת התייעצות, זה לא תאום, זה לא הסכמה. תאום והסכמה יש לנו במקרים מאוד מאוד נדירים, משרד הביטחון בעיקר, אבל זאת התייעצות. התוכנית המפורטת עכשיו זה סעיף שקראנו לו סעיף חתן בראשית, שכולל את כל הברכות ואת כל הכל הכל הכל. אני מזכיר לכם מה זה היה בתמ"א 34 ב' 5, היה לנו עמוד שלם על המעצרה והכלור והפלואור וכו' וכו'. התוכנית המפורטת תקבע את כל הנדרש למימוש מטרתה, ובכלל זה את כל השימושים, המבנים, המתקנים והקווים הנדרשים להקמתה, לתפעולה, להחזקתה, לשדרותה,
לשדרוגה, להנגשתה, אמצעי ביטחון ובטיחות, מיזור מפגעים והגנה על הבריאות. כלומר, אם אתה צריך מתקן למיזור המפגעים, אתה עושה את זה מכוחה של התוכנית, ואתה לא צריך לבקש טובות, זה לא גמישות, ואתה לא צריך שהוועדה המחוזית תאשר לך את זה. אמצעי ניטור ובקרה, התוכנית תכלול במידת הצורך גם תחום השפעה ומגבלותיו, בהתאם למסמכים הסביבתיים, זה חל בעיקר על מטשים ודברים כאלה. הסעיף הזה מצומצם. כן. לגבי הסעיף הקודם, סעיף א', אם אני מבין נכון, אמרת עכשיו, שהתוכנית מפורטת, אתה אמרת לאחר התייעצות עם רשות המים, אני מצא את זה באישור, נכון? לא באישור, לאחר התייעצות. לא, לגבי זה שתרי בנייה, ורשות המים, זה רק על פיהם, אז אם ככה זה לפי אישורם. ככה זה מופיע גם בהוראות של תמ"א 1 שאושרו בממשלה. אישור ולא התייעצות או משהו אחר. תוכנית מפורטת. זה יוצא שהתוכנית המפורטת... יוצא מכאן שתוכנית המפורטת ביחס לרשות המים, צריך את האישור שלהם. לגבי הנושא של שפחים וקולחים... לא הבנתי מה, לא? אני לא יודע אם הבנתי נכון את השאלה שלך, זה לא על פי, לא על פי ההתייעצות יינתנו את הבנייה, על פי התוכנית יינתנו, הנושא הוא התוכנית. התוכנית תאושר לאחר התייעצות, ועל פיה, לא על פי ההתייעצות, לא על פי רשות המים, על פי התוכנית יינתנו את הבנייה. כך צריך לקרוא. אז אם ככה זה לא ברור. מוטי, זה ברור. שומרון. טוב, מוטי, מה ששומרון בא ואומר זה שכל תוכנית, למעשה, כל תוכנית מפורטת חייבת לקבל את אישור רשות המים לאחר הליך התייעצות, אבל למעשה, אם רשות המים לא תגיד אני מאשרת או מאושר מבחינתי, אז היא לא, לפי תמ"א אחת, לא תאושר. כן, אני ממש מבינה איך אתם מפנחים את זה ככה, זה גם לא מה שאני מבינה. זה לא מה שכתוב. למרות שבעקבות השאלה שלכם הייתי מנסח את זה עכשיו אחרת, אבל בואו נקרא את זה עוד פעם. הנושא של המשפט הוא תוכנית מפורטת. התוכנית המפורטת תאושר לאחר שעברה תהליך מסוים, התייעצות עם רשות המים, ועל פיה, על פי התוכנית המפורטת, יינתנו את הרי בנייה. מוטי, למה אתם להוסיף את זה? למה הוסיפו ועל פיה יינתנו את הרי בנייה? זה כאילו מובן מאליו. זה מסוג הדברים שאומרים אותם פעם אחת, היה חשוב, היה חשוב דווקא, היה חשוב לכל מיני גורמים לומר שרק על פי התוכנית המפורטת יינתנו היתרי הבנייה, ולא מכוחה של תמ"א אחת. ועצם זה שצריך היתרי בנייה, כי יש מצבים שבהם מכוחם של היתרי הבנייה, מוקם המתקן, ולא צריך תוכנית. אז כדי להסביר את ההבדלים האלה, וכדי לומר שמכוחה של תמ"א אחת לא ניתנים את היתרי בנייה, אז יש את המשפט הזה, שזה גם משפט קלאסי שחוזר על עצמו, רגע. שמכוחה של התוכנית המפורטת יינתנו היתרי הבנייה, והתוכנית הזאת תאושר לאחר שהתייעצנו עם רשות המים. רגע, יכול להיות שרשות המים מסכים לתוכנית, אבל זה לא עוזר לה. אם הסייפה הייתה נוקטת באותה לשון, היה אפשר להגיד את זה ככה, מכיוון שיש הבדל בין הרישה לסייפה, בין רשות המים לבין ועדה המקצועית של המים והביוב, פה זה יוצר את ה... אני מסכים לגמרי שהנוסח מאומן ולא טוב, וככל שהקפדנו, אז תמיד באמת אפשר לראות שאין שלמות. אני מסכים שזה לא... ודווקא מי שם לב לסייפה הזאת? שומרון. שומרון? טוב, מעניין. נכון שגם הסייפה אומרת שתוכנית מפורטת שעניינה שפחים או קולחים, אגב... מוטי, נעלם, אתה לא שומעים אותך. לא, אני שותק כי אני חושב ששומרון צודק, אני חושב ששומרון צודק מאוד מאוד, וזה מנוסח לא טוב. כי לא, יש בעיה לא תחבירית משפט. לא הייתה שום כוונה לומר שתוכנית של שפחים
לא כתוב כאן שלא יינתנו על פי היתרי בנייה, זה מה שתאושר לאחר התייעצות. לאחר התייעצות. כלומר, אני אגיד לך, שומרון, לא, זה לא נכון. היא תאושר לאחר התייעצות, כלומר, אם לא התייעצת, אין אישור. אבל אם בהתייעצות הוועדה המקצועית לא מסכימה לתוכנית, זה לא משנה. טוב, מבחינה לוגית, מבחינת הניקיון, האסתטיקה, אתה צודק. אבל מבחינה לוגית, תנו לי לקרוא לכם את זה עוד פעם, תוכנית מפורטת, שעניינה שפחים או קולחים, תאושר אך ורק אם התקיימה התייעצות עם הוועדה המקצועית למים ולביוב. בהתייעצות הזאת, הוועדה למים ולביוב, פה אחד הצביע נגד התוכנית ויצאה להפגנה ויצאה לבגץ. זה לא עוזר להם. עשית התייעצות, מילאת את התנאי שקבעה תמ"א אחת, התוכנית שלך מאושרת. שמורון זו תשובה לך, אבל כל הכבוד לתשומת הלב לדיוק הזה, ואין ספק שהיום הייתי מנסח את זה אחרת. אבל מבחינה לוגית זה בסדר. ומה קורה לאחר התייעצות עם רשות המים, והרשות המים החליטה בשום אופן לא, no go, לא עוזר לשום דבר. כי אני את ההתייעצות קיימתי, והתוכנית תאושר לאחר התייעצות. לא כתוב לאחר התייעצות. זה החיים. לא כתוב לאחר תאום, כתוב לאחר התייעצות. אני את ההתייעצות שלי עשיתי, תלכו הביתה, התייעצתי אתכם. זה החיים לפי התמ"א, במציאות זה כמובן עובד אחרת, ואם הוועדה המקצועית של הוועדה המחוזית תגיד שזה בלתי אפשרי, אז לא ישרו את התוכניות האלה. אבל אני רוצה רגע להגיד מילה לגבי הסוגיה שעלתה פה, למה כתוב שההיתרים יהיו לפי התוכנית המפורטת. עבר שינוי לחוק תכנון ובנייה, שלמעשה יש לו שני צדדים. פעם אחת, בא ואומר שאפשר להוציא מתוקף תמ"א היתרי בנייה לתשתיות, מצד שני, יש גם שינוי לחוק תכנון ובנייה שבא ואומר שאם יש תוכנית מפורטת, אפשר להקים את התשתית בלי היתרי בנייה, אוקיי? ולכן שזה עלה, חששנו שלמעשה יוכלו להקים את זה בלי היתרי בנייה כאילו מהתמ"א ולא מהתוכנית המפורטת. זאת הסיבה שזה נכנס. למי שעוסק בענייני תמ"א 10, עם הסיפור של ההיתרים לפוטו-וולטאים על המתקני מים, אז זה בדיוק הסיפור לגבי עניין של הוצאה של היתר בנייה ישירות מתמ"א. אז יש לזה סיבה בקיצור. רגע, אבל אני רוצה להבין. אם החוק קובע שמשהו לא נדרש בהיתר בנייה, תמ"א אחת לא יכולה לגבור על החוק. לא, אבל הוא קובע תנאים. זה כמו במקרה הפוך, שבא ואומר שאפשר להוציא יותר בנייה מתמ"א באופן ישיר, אבל יש איזה כללים, שזה תוכנית שתהיה מספיק מפורטת, שזה יהיה לנושא מסוים, שיש לה פריסה ארצית, כל מיני סיפור תנאים וסיפורים ועניינים. אז גם פה זה העניין. אוקיי, העברה נכון. זאת אומרת, התוכנית אומרת שתוכנית מפורטת מתוקפה לא תוכל להיות מספיק מפורטת בשביל להוציא ממנה, בשביל להקים משהו ללא יותר בנייה. זה בעצם לא, מה שאתה אומר? לא, שאי אפשר מתוקף הפוליגון, לצורך העניין, בתמ"א אחת, להוציא יותר בנייה. זה מה שזה אומר. עכשיו כולם דואגים שאין להם חיבור לחשמל? כן, זה מוטי, אין לו חיבור לחשמל. כן, זה מוטי, למען הסר ספק זה מוטי. מוטי, תתחבר לחשמל. מוטי, זה יהיה ממש לא טוב. דיברתי לחשמל, הכל בסדר. לבדוק בגוף. זה עדיין מופיע. תעשה קלוז. לא, אצלי זה בסדר. אני דרך הפלאפון, וניסיתי להבין איך זה נותן לי התראה של חשמל, כמו שזה נותן לי במחשב, וניסיתי להבין. מה, זה גם מלאה. אני איתך, אני על אייפד, אותה תחושה. עכשיו, בזמות רגע שאני מדבר, אני רוצה להגיד לכם עוד משהו. כל הזמן אנחנו מדברים מזרונות אקולוגיים, מזרונות אקולוגיים, אז צריך לקחת בחשבון, גם בתכנון של מזרונות, כל הסיפור הזה פה של ה... מאשרים רצועות לתכנון תשתיות ושומרים עליהם, כן, ואסור לעשות בהם הרבה דברים,
רוצה, צריך מאוד מאוד לסייע, לפחות באזורים נקרא להם פקוקים, להיות חלק מהסיפור של המסדרונות האקולוגיים. אז צריך לזכור את זה, בקיצור. ניר דותן הפנים את התפיסה הזאת ממש, הוא כל הזמן אומר לי לחפש קווי 400. כן, רק אתה יודע מה שעכשיו רוצים לעשות מתחת לקווי 400. שמעתי. כן, טוב. אנחנו לא שמענו, תשתפו. עכשיו חפק, חברה לפיתוח קיסר, רוצה לעשות מיטה לקווי 400 באזור החולות שם סולארי. סתם, זה דוגמה למשהו גדול יותר, כן? כן. שימו לב. זה נמצא בהערות לתמ"א 41. כן, כן, אני יודע. בקיצור, צריך להרוג את הדבר הזה. טוב, בוא נמשיך. טוב, מה עוד ניתן לאשר בשטח תוכנית מפורט למתקן מים? תשימו לב, אנחנו לא מדברים בשטח השמור, אנחנו מדברים עכשיו כבר בתוכנית המפורטת, כי היה המון בלבול. משפט כזה, הייתה לגביו אי בהירות, האם אתה בחלק ששומר לשטח לתכנון, או אתה כבר בתוכנית מפורטת עצמה. אז תשימו לב, פה אנחנו נמצאים בתוכנית המפורטת למתקן, תוכנית מפורטת לכל מתקן. מה אפשר לעשות שם? קווי תשתית, חקלאות, למעט עצים מעמיקי שורש, שימושים לצורכי נופש ופנאי, בתנאי שלא תהיה פגיעה בתפקוד המתקן, בשימושי פנאי ונופש במאגר קולחים, יידרשו להתייעצות עם משרד הבריאות, בגלל שהם יכולים לבוא במגע עם המים. בנוסף, בשטח מאגר, אתר החדרה ורצוע לתכנון, נטיית עצים מעמיקי שורך לאחר התייעצות. אלה כבר פרטים, לא ניכנס אליהם, זה גם פחות חשוב. תוכנית מפורטת תאפשר ככל הניתן שימוש דו תכליתי. ונספח נופי סביבתי, שעוד נגיע אליו, על פי הנחיות נספח בית שש, שעלה לא נקדיש הרצאה מיוחדת. תכנון והקמה בשלבים. מה? בסעיף ג' שקראת, נראה לי שגם כן שזה בעיה תחבירית מסוימת. תוכנית מפורטת למתקן התפלה תחויב בהגשת נספח נופי סביבתי. לא פה, בעמוד הקודם, בשקף הקודם. כמובן, מה זה משנה? הרי לא יתקנו עכשיו את ההוראות. לא, אבל זה סתם מעניין. זה חשוב מצד, אם אני מבין נכון, ניתן לאשר שימושי צורכי נופש בפנאי, בתנאי ש וכו' וכו', נכון? כן. אבל זה ממשיך את המשפט, וכן חקלאות, למעט עצים מעמיקי שורש, ולכאורה, ושימושים לצורכי נופש ופנאי יכול להתחבר למשפט הקודם, למרות שהגיונית ברור למה התכוונת. מי שירצה לשחק פה משחק יכול. לא הבנתי, אני מבינה שאי אפשר שימושים לצורכי נופש ופנאי. לא, אני מבין שכן אפשר. למה? יש לך, מותר לך קווי תשתית, מותר חקלאות, למעט עצים ושימושים לצורכי פנאי ונופש. לא, נכון, לכן אמרתי, זה הזהירות פה שהבנתי שהוא התכוון שכן יותר לצורכי נופש, אבל זה מתחבר למשפט הקודם. כן, יש פה שוב בעיה תחמית, אתה צודק. לא, אבל בתנאי שלא תהיה פגיעה בתפקוד המתקן, זה חל על מהתחלת המשפט, מהניתן. קווי תשתית, חקלאות. למעט עצים מעמיקי שורש, שאני צריך להיות בסוגריים פשוט. זה מחוץ למחנה. כל זה זה מחוץ לסוגריים. בתנאי שלא תהיה פגיעה בתפקוד המתקן, חל על כל הרשימה הארוכה הזו. אוקיי, אמרתי, זה אמרתי שהבנתי את הרציונל, רק שבניסוח פה זה קצת דק. כן, בסדר. אבל למרות שאין בעיה, כי בסייפה כתוב ששימושי פנאי ונופש יידרשו להתייעצות, אז זה ברור שהם אפשרו. נכון. בדיוק. טוב. אני עדיין, אני בכל זאת מנסה למצוא ככה דברים שהם לא רהוטים, סתם מעניין אותי לראות אם פספסנו דברים, אם הם לא ברורים מספיק. הדוגמה ששמעון נתן קודם היא מעניינת.
בואו נמשיך. הוראות בנושאי סביבה. בואו נלך קצת יותר לאט. תוכנית מפורטת לאתר החדרה שהוא מאגר, בשטח בעל רגישות נופית סביבתית גבוהה, תכלול נספח נופי סביבתי. תוכנית מפורטת למאגר שאינו למי שתייה, תכלול הכנת נספח נופי סביבתי גם בשטח שאינו ברגישות נופית סביבתית גבוהה. זאת אומרת, זה מרחיב את מה שכתוב בתמ"א 35. ניתן לפתור לאחר התייעצות עם המשרד להגנת הסביבה. תוכנית מפורטת למתקן התפלה תחויב בהגשת נספח נופי סביבתי. תשימו לב שכל הפירוט של הנספחים האלה יהיה אחר כך בנספח בית 6, ששם אני צריך לראות איך הוא עונה אחרי המצבים השונים של המתקנים. כמובן שלמטש צריך תזכיר השפעה על הסביבה, בהתאם לתקנות התכנון והבנייה. עכשיו תשאלו, אז למה זה כתוב כאן? אז בכל זאת, הרי לא צריך לכתוב את זה, הרי זה על פי החוק, אז כתבנו את זה בכל זאת, כן, כדי שיהיה סדור וברור. כדי שלא יהיה מצב שבתוכנית מפורטת למטש לא יהיה כתוב שהוא מחויב בהגשת נספח נופי סביבתי. ואז יגידו, מה, הוא כזה, הוא כל כך לא ראוי להתייחסות סביבתית? השואל ישאל, אז צריך יהיה לומר לו, לא, תשמע, הוא חייב בתזכיר. אז כדי שזה יהיה סדור וברור, אז שמנו את זה במקום. אבל יש כאן עוד סעיף חשוב שאפשר לומר שבגללו זה נאמר, שמוסד תכנון רשאי להמירו בנספח נופי סביבתי לאחר התייעצות עם הגנת הסביבה. זאת אומרת, נכון שהיית צריך לעשות כאן תזכיר השפעה, אבל יש למוסד תכנון לפתור מתזכיר השפעה ולהמיר אותו בנספח נופי סביבתי. למתקן התפלה צריך נספח נופי סביבתי. אבל איך התמ"א גוברת על התקנות? אני אסביר רגע ברשותכם. זה ויכוח שהיה מאוד מאוד גדול, כי בשביל לשים את הפוליגונים של אתרי ההחדרה בתמ"א, כן, הם הגיעו מתמ"א 34, ובמסגרת תמ"א 34, היו דיונים אינסופיים, ולגבי כל אחד מהם נבחנו אינספור חלופות למיקום, ובסופו של דבר נקבע מיקום. בא לצורך העניין רונית מזר, וקיבלה לעניין זה גיבוי משפטי, ואמרה, כותבים שצריך לבדוק חלופות, אז למעשה זה מייתר את כל התהליך שנעשה במסגרת התמ"א, שבה נבדקו החלופות וסומן הפוליגון הזה. שבא בלב בעצם מסמן את הפוליגון. אז אם זה משהו שהוא נשאר רק בגדר הוראה ואין פוליגון, אז באמת צריך לבדוק חלופות. אבל אם זה משהו שנעשתה לו עבודת רקע ונבדקו חלופות במסגרת עבודת רקע, וזה אפילו הופקד להתנגדויות, כן? ואחר כך זה נכנס, אז לצורך העניין לא צריך לבדוק חלופות. עכשיו, עוד פעם, יש את החיים לפי התמ"א ויש את החיים האמיתיים. החיים האמיתיים, כולם מכירים מה שקורה שבסופו של דבר, נגיד, תוכנית מגיעה לוועדת תשתיות לאומיות, אז גם כן, אז למעשה בוחנים ושואלים את השאלה עוד פעם, האם נבדקו כל החלופות, ובהרבה מקרים מוצאים חלופות אחרות גם. זה מקרה שזה הולך לוותל, כמובן. אבל נראה, קודם כל זאת לא השאלה ששאלתי, ושתיים, זה פתח את הסוגיה הרבה יותר רחבה של מה זה בדיקת חלופות. כן, לגבי עניין של תזכיר ונספח נופי סביבתי, אז בזמנו מה שבינת קבעה, שרק מה שכתוב בצורה מפורשת בתקנות, אז זה יהיה בתזכיר. ולמיטב זיכרוני, זה לא. אבל אם זה כן, אז התשובה היא כן, מה שאני אמרתי לך, שהיא קיבלה כאילו גיבוי מהלשכה המשפטית, שמכיוון שלמעשה נעשה תזכיר השפעה על הסביבה למתחם הזה, אוקיי? במסגרת ההכנה של התמ"א, לא תמ"א אחת, במסגרת תמ"א המקור, שממנה זה בא, למעשה... אבל לא למטש. אין תמ"א למטש. לא, אני מדבר על התפלה, טוב, אנחנו לא מדברים על... שאלת על התפלה, לא על מטש. לא, אני שאלתי על מטש. תוכנית מפורטת למתקן טיפול שפכים, תכלול תזכיר השפעה לסביבה, בהתאם לתקנות התכנון והבנייה. מוסד תכנון רשאי להמירו בנספח נופי סביבתי. אני לא מבינה איך אפשר, אם התקנות כותבות באופן מפורש לעשות תזכיר, איך אפשר להמיר אותו. אז
יש דברים שאם הם כתובים בתקנות התזכירים, אי אפשר, כאילו גם אם אנחנו רוצים, אין מה לעשות. רק בהחלטה של מועצה ארצית. אוקיי. טוב, איילה, אני רוצה לבדוק את השאלה הזאת. את גם, פתאום גם מטריד אותי קצת עם מתקן הקפלה. אני רוצה לבדוק את הנקודה הזאת, עם הנוסח הסופי ועם הפרוטוקולים הקודמים. השאלה שלך היא רצינית מאוד. אני רוצה לבדוק את הנקודה הזאת. טוב, הנספח הנופי סביבתי, על פי הנחיות נספח ב' 6, שנדבר עליו כשנגיע לנספח. התכנון והקמה בשלבים, זה גם כן סעיף קלאסי, אפשר להקים, לאשר תוכנית מפורטת רק לחלק מהתשתית, ולגבי מתקן התפלה, מותר לך לתכנן חלק, בלבד שאתה לא פוגע בתפוקה המינימלית המתוכננת למתקן, ובנספח מספר 1, ב' 1, יש את התפוקה המינימלית לכל אחד מהמתקנים, וכאן מוסד תכנון יחליט אם צריך להשלים או לעדכן את הנספח הנופי סביבתי. עכשיו בא סעיף שהוא מתקשר לדיון שהיה קודם, שבתוכנית מפורטת ניתן להוסיף מתקני מים, מתקני קולחים, קווי מים, ואפשר גם להוסיף מתקן התפלת מי ים גדול, כפוף לאישור המועצה הארצית. זה סעיף שהיה מאוד מאוד לא פשוט. תשימו לב, מתקן התפלת מי ים גדול, זה מתקן עצום בגודלו, והתוכנית אומרת, נוסף על המתקנים שקבענו בתוכנית, בתסריט, אפשר להקים מתקן התפלה גדול. ואז צריך את אישור המועצה הארצית. הוא לא יהיה כפוף הוא יהיה בהוראות של תמ"א אחת, אבל הוא לא יהיה תחת כנפיה של תמ"א אחת. כלומר, כדי לבטל אותו, לא צריך אישור בממשלה. אבל מה שעכשיו מטריד אותי, זה השאלה הקודמת שנשאלה, מה עם תזכיר השפעה על הסביבה? זה מתקן התפלת מי ים גדול. אבל אם, לא... אם זה מתקן התפלה שבמסגרת התל, אז הוא לא צריך אישור מועצה ארצית, כולו כפוף לתמ"א אחת. לא, אבל אם הוא לא במסגרת התל, אם הוא לא... הסיכוי שהוא לא יהיה במסגרת התל. מה הסיכוי? לפי סעיף ב', מוסד תכנון יכול להוסיף מתקן התפלת מי ים גדול. ועדה מחוזית יכולה להוסיף מתקן התפלת מי ים גדול. וצריך את אישור המועצה הארצית. אם זה היה תת"ל, ותל לא היה צריך את אישור המועצה הארצית. כן, אבל בדרך כלל גופי תשתית מאוד אוהבים ללכת לוותל ולא להיות בוועדה מחוזית, בגלל הלוחות זמנים. בדרך כלל, בואו נסתכל על הצד המשפטי, על מה כתוב עכשיו בתמ"א אחת. כתוב שמתקן התפלה... לא, בעצם הדבר היחידי זה אישור הממשלה, כי המועצה הארצית יכולה גם לשנות את התמ"א, להוסיף על התמ"א, לעשות הכל. בעצם מה שירד פה זה עניין של צורך באישור ממשלה, אם המועצה הארצית תרצה להשמיד את זה. המועצה הארצית לא יכולה לשנות את התמ"א, הלל, מה פתאום? מועצה הארצית יכולה להציע שינוי לתמ"א, היא יכולה להוציא שינויים לתמ"א. פה מה שהורידו זה את האישור של הממשלה. אבל היא לא יכולה לאשר אותו. פה כתוב אישור המועצה הארצית, לא כתוב אישור הממשלה. לא, אני אומר, זה מה שעשו, זה קיצרו את התהליך בעניין שלא יצטרכו אישור ממשלה, זה הכל. נכון, אבל איך אפשר לעשות את זה? זה בניגוד לחוק התכנון והבנייה. למה? דורש אישור ממשלה. לא, אבל זה לא שינוי תמ"א. לא, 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 לא. התמ"א אמרה משהו אחר. בעצם הדבר, מה שזה אומר, זה אומר שבתוכנית מפורטת, ועדה מחוזית יכולה לאשר מתקן התפלה, אבל נדרש אישור המועצה הארצית. ולא נדרש אישור הממשלה. נכון. נכון, זאת אומרת, בשביל להקים, בעצם זה במילים אחרות, בשביל להקים מתקן התפלה גדול, לא נדרש לתוכנית מתאר ארצית. נכון. זה בעצם מה שזה אומר. נכון. זאת אומרת, עכשיו היזם... זה לא יהיה שינוי לתוכנית הזאת. זה בדיוק. בעצם היזם אומר, היזם יכול להגיד, אוקיי, אני רוצה להקים מתקן, מה יותר נוח לי? יותר נוח לי ללכת לוועדה מחוזית, לאשר את זה שם ב... ולקבל את אישור המועצה הארצית, או יותר נורא ללכת לוותל,
הוותל, בהגדרה זה אמנם תוכנית מתאר ארצית, אבל זה לא, לא הכרחי. זה בעצם מה שזה אומר. לא, מה שמטריד אותי כאן, מה שמטריד אותי כאן, שאין שום הנחיה לאיפה להקים אותו. ולגבי, אמרה, מה שגם מה שאיילה אמרה, עם תזכיר השפעה לסביבה, אני מוטרד מזה שאין שום הנחיה מאיפה להקים אותו, זה מתקן קיים גדול, ומה הקריטריונים להקמתו? הרי יש קריטריונים לכל מתקן פוטו-אלקטרי ולכל תחנת כוח קטנה, איפה להקים אותו. אז איך זה שאין כאן הנחיות לאיפה להקים את המילה, אתם רוצים מתקן נוסף, בסדר, אבל תנו הנחיות קריטריונים, איפה, שיקול דעת, סדרי עדיפות, איפה מותר, איפה אסור, איך זה ביחס לשטחים פתוחים, לשטחים רגישים, אין על זה כלום. זה הדבר שמטריד. וזה ההבדל הגדול. זה נספח בית אחד, מוטיק. זה לא קשור לנספח, הנספח בית אחד זה כמויות המים שמתוכננות לכל מתקן התפלה. לא, הנספח הסביבתי. זה לא קשור לנספח בית אחד. לא, הנספח הסביבתי זה בית שש. הנספח הסביבתי הוא מחויב אליו בכל מקרה, גם החדש. אבל אין פה שום מילה על תזכיר השפעה לסביבה, ואין פה שום דבר על חלופות. זה מה שמטריד. בנספח הסביבתי יש חלופות. מוטי... לא, אבל מוטי צודק, אין לזה שום הוראות איך לטפל במיקום... אין קריטריונים, אין, אסף, אין קריטריונים. תזכור שבמתקן פוטו-אלקטרי של 220 דונם או 50 דונם, יש לך שורה ארוכה של סדר עדיפויות והנחיות ואיפה להקים, ורגישות כזאת, והיום אנחנו רוצים שזה לא יהיה במרקם שמור משולב, במרקם חופי, או אין... פה אין לך אף מילה. אבל יש לך את המילים האלה, אתה נספח. אבל הכל, כולכם, אבל מוטי, אני לא מבינה. אז זה עבר כל כך הרבה ידיים, איך, מה עושים עם זה עכשיו? לא, אבל מתקן התפלה יהיה חייב בתזכיר, כי הוא נמצא בסביבה חופית, הוא נמצא בחוף הים, הוא נמצא באזור רגיש, הוא יהיה חייב מדברים אחרים, מעצם המיקום שלו. כן, אבל זה כאילו מתוקף תמה, מה, תמה 35 בעצם, את אומרת. תקנות התזכירים. תקנות התזכירים, אבל תקנות התזכירים מחייבים, האם משהו נמצא בסביבה החופית, נדרש תזכיר השפעת לסביבה? אזור בעל רגישות, אני קוראת עכשיו מהתקנות, אזור בעל רגישות סביבתית גבוהה בשל משאבי טבע, עונות, לרבות חוף, ים, ימה, נחל באזור הקדמה. כל אלה נדרשים בתזכיר? לא. תוכנית מוסד התכנון. מה שחובה... תוכנית מוסד התכנון, כן. תוכנית של תחנת כוח, תעופה, נמל, הגנה בין סיפוק, אחר לתחום. אני לא שומעים אותך. שומעים אותך, ניר. ניר, לא שומעים אותך. מה תגידי על מתקן התפלה... בקיצור בתקנות, זה לא מופיע. תראו, תראו... לא, זה לא מופיע ככה, זה לדעת מוסד התכנון. כן, ולכן אין שום בעיה, ולכן אין שום בעיה עם הנוסח שכתוב. ונשמר הכלל הזה שבזמנו אמרו שרק מה שכתוב בתקנות בצורה ברורה, יהיה כתוב תזכיר, שלפי התקנות זה תחנת כוח, שדה תעופה, נמל, מעגנה, בית סיפקוק, אתר לסילוק פסולת מסוכן, גיבוש שטחים בים או בימה. זהו. כל השאר זה עניין של שיקול דעת, ולא רק זה, גם נדמה לי, שיש גם בכל מיני אפשרויות, גם בתקנות, אפשרות להמיר מסמך סביבתי מתזכיר למשהו אחר. אין בעיה בהוראות של טעמה אחת. ניר, אני אסביר איפה הבעיה בכל זאת. עזוב את המתקן התפלה גדול, שהוא זקוק לאישור המועצה הארצית. מה עם מתקן התפלה קטן, שהוא 25 מיליון מטר קוב, שזה בכל זאת משהו רציני, ואפשר להוסיף אותו, ולא צריך את אישור המועצה הארצית. אבל אין שום קריטריון לאיפה להקים אותו, איך להקים אותו, איך הוא מתייחס לשטחים רגישים, אף מילה... מוטי, אתה מתעלם מהנספח נופי סביבתי, אני לא מבין למה. לא, אתה גם מתעלם אותי... אז למה, אם ככה, אם ככה... הוא בודק חלופות, הוא בודק חלופות... אם ככה... הוא בודק כל דבר שאנחנו רוצים. אני שוב לא אומר, אני יכול להיות שמתקן התפלה צריך באמת תזכיר, אבל זה לא יכול להיות התעלמות מוחלטת מהנספח. כחלק גדול מהדברים בתמ"א מפנים לנספח נופי סביבתי. אבל יש לך שורה ארוכה של הנחיות, איפה להקים אותו. אז למה במתקן התפלה אין... לא, אבל בעצם זה מוטי... מוטי צודק פה,
פער מאוד גדול בין המתקני מים למתקני חשמל. במתקני חשמל כתוב קריטריונים למיקום בצורה מאוד ברורה. כן, אבל... זה חל על פוטו-וולטאי, זה חל על תחנות כוח קטנות, זה חל אפילו על תחנות כוח גדולות כסוג של נורמה, שאתה מכתיבה פחות מאשר הורה מחייב, כי כמו שאמרנו, תחנות כוח גדולה צריכה תוכנית מיתר ארצית. אבל שם, זאת אומרת, לא נסמכים רק על, על הנספח, אלא ממש התוכנית עצמה קובעת את הדברים האלה. לא, כאילו האמירה של מוטי היא איפשהו נכונה בעניין, אבל צריך לזכור מוטי שיש את הקומה העליונה, ויש את תמ"א 35, ויש את החופי, ויש את השמורות ויערות, ויש את התוכניות המחוזיות, זאת אומרת, זה לא שזה צף בכל מקום בארץ וזה, יש המון מגבלות מכוח עוד המון תוכניות אחרות. כן, אבל יש פה סכנה, אבל אז אני אשתוק, למה פה כן ופה לא? בדיוק, לא סכנה גדולה. אם אתה נותן הקפדה במקום מסוים, ואתה לא נותן הקפדה במקום אחר, זאת חולשה למקום השני. נכון. אם נתת, זאת הקפדה במתקנים פוטו-וולטיים, ובתחנות קור, ובתחנות כוח קטנות, וכיוונת את מוסד התכנון, ופה כן, פה לא, ואתה זוכר כמה רבנו על נחל וסביבתו, ועכשיו על מתקן שמור, ועכשיו על שמור משולב, בהערות לכם לגבי תמ"א 41, על פוטו-וולטאי ותחנת כוח, אז פתאום במתקן התפלת מים של 25 מיליון מטר קוב לא נאמרת אף מילה. אז פה אתה אומר, אתה סומך על הדברים האלה, תיזהר. פה אתה אומר, אני סומך על כל הדברים האלה, ולמה פה אתה לא סומך? בוא נהיה עקביים. תראו, שנייה, אני רוצה שנהיה מודעים גם לחוזקות וגם לחולשות. תראו, זה מאוד, הסיטואציה פה היא מאוד מאוד בעייתית, היא בעיקר בעייתית כשאנחנו מגיעים, איך נגיד, אנחנו נגיע לדיון על תמ"א 41, טוב, say no more, בקיצור, עדיף לשתוק עד תמ"א 41 תאושר. אני, יש לי רק שאלה, אני לא מבין, בסייפה של סייף ב' שאנחנו רואים, כתוב, שהתוכנית למתקן התפלת מי ים גדול, כך וכו' וכו', תידרש בנוסף גם לקבל חוות דעת נציג שר הביטחון. אז לכאורה אני מבין את זה, שזה כולל את הכללים ש... או חלק מהם שפורטו לאל בסעיפים הקודמים, אבל בנוסף גם חוות דעת נציג שר הביטחון, ואישור המועצה הארצית. כן. אז זה לא שאין פה כללים, זה לא שהוא עומד בפני עצמו ואף אחד לא שם. אין כללי מיקום. אין כללי הכוונה למיקום. מאוד אפשר להיות רגועים, כי תמ"א למתקני התפלה, זה התמ"א עם אופק תכנון הכי גדול, עשות על 50 שנה נדמה לי, בטח ל-40 שנה, עד אז ככה ש... אתה יודע, בבצורת הבאה, ובפתיחת הסכמי מים ודברים כאלה, נצטרך עוד שני מתקני התפלה, מה נעשה? ואני מדבר על קטנים, לא דווקא על גדולים. אל תשכח שגם הטכנולוגיה משתנה. בסדר. זה הופך להיות יותר יעיל. החובה שלי לשים את זה גם על המקומות הטובים, וגם על המקומות שנראים לי חלשים. אני מראה לכם את המקומות שנראים לי חלשים, כדי שתוכלו להתמודד איתם בצורה הטובה ביותר. בואו לא נתעלם מזה. טוב, בסדר, נמשיך הלאה. חברים, אני מצטער לקלקל את הכיף, אבל השעה 10, אז אני מניח שחלקכם הגדול לא... רק עכשיו מתחמם את האווירה. לא, אסף אומר את זה, כי אסף לא אוהב תשתיות, וזה לא מעניין אותו. לא, אני כן, פרק המים הוא... רציתי להתעלם ממנו, חשבתי לא לעלות אפילו, אבל... לא נכון, ממש לא נכון. לדעתי, אתם צריכים להכיר טוב, טוב את כל הפרטים. לא, אני צוחק. את החולשות. יש למישהו בעיה ששבוע הבא אנחנו עושים מפגשים, למרות שזה חול המועד? אני לא. מישהו יצא לחופשה? אני מניח שלא. למרפסת? אז יהיו מפגשים. נבדוק, אני מניח שוועדות לא יהיו, אז יהיה לנו יותר קל לקבוע ימים נוחים יותר. כן, יאללה. אלא אם היאללה תגיד שיש ועדות, ואנחנו לא יודעים עליהם. לא, עד כאן. את הפסח הם לא לקחו לנו. את הפסח הם לא לקחו. ועדות לא, הילדים...
ילדים תמיד יש, מה לעשות. תל אביב, ילדים יש, מה ההבדל? לא, אני בעד בערב. בערב? אני גם, אני גם בעד בערב. באמת שהיום היה ממש נחמד כל הסיפור הזה. אפשר לקרוא לזה סדנה למצוא טעויות בטעם האחת, כזה, זה... מוטי מוכר. זה כיף למצוא טעויות. הקטע מומחה. לא, זה החולשות. הקטע מומחה, זה נשמע טוב. לא, חלילה, חלילה. טוב, בסדר. בדיקת החמץ. אני אשלח לכם... נקבע. אשלח את המצגת ואת ההקלטה ונקבע... את תאריכים חדשים. טוב, תודה למוטי. תודה רבה, חברים. תודה. שמח של כולם. שמח. תודה גם לך. ביי, ביי. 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 ביי.